מזג אוויר הרבה יותר טוב מאתמול. החלטתי לעשות טיול קצר בקניון, הייתי בקניון גם אתמול, קניתי שם דברים, הייתי בסופר, הסופר מדהים פשוט, יש הרבה אוכל מוכן. אני כרגע הייתי בבית ספר שלי, הודעתי להם שאני מגיע, נתתי להם את הפרטים שלי, את המספר טלפון שלי, והם הולכים לאסוף אותי מבית מלון. זאת אומרת, אני לא צריך לדאוג איך להעביר את עצמי לבית ספר. הסבירו לי הכל, בינתיים שלושה אנשים מכל הקורס הגיעו, נמצאים עכשיו ביפן, כל השאר יש להם קשיים בלהגיע, זה כל הסינים נראה לי. וזהו, כרגע אני הולך לקניון, כשאני אנחת בקניון אני אעשה קצת, אני הולך לאכול קודם כל, אני קצת רעב, אצלם קצת, אראה לכם מה יש בתוך הסופר, ואני חושב שגם הערב אני הולך לקפוץ לאונסן. בכל מקרה, אני רוב הזמן כנראה היום הולך להיות בחוץ, אני סוף סוף נפרדתי נראה לי מהג'טלג, התעוררתי בזמן כמו שצריך. הגענו לסופר, אנחנו עכשיו בכניסה, שימו לב, הוא פתוח לחלוטין, ביד ההתחלה יש לנו פה אוכל מוכן, יש פה סלטים, מה שדומה לסלט הלוויה, רוסי, סלט פסטה, שרימפס, המחירים דרך אגב דבר כזה עולה 400 ין, שזה 4 דולר. כל מיני יוספים של אוכל, יש פה גם דגים, גם טופו, גם אורז. פה יש לנו כל מה שאתם רוצים, בטמפורה. משרים את זה בטמפורה, ירקות בטמפורה, עוף מבושל, מוכן. וואי, מחירים טובים, 2 דולר לדבר כזה חזור. זה מה שאני אוכל. מקור טוב לחלבון. בשר טרי. חזיר, בקר, מה שאתם רוצים. יקר חופשי, 20 דולר.
הייתי עכשיו בסופר, עשיתי קצת קניות. קודם כל זה חבילה של בירה בלי אלכוהול. רמן בהכנה מיידית. זה שתיים. לא יודע איזה מה הטעם, אבל אני חושב שבכל מקרה זה יותר טוב ממנה חמה אצלנו. מרגית ברוטב. מרז סשימי. די יקר $6, כזה דבר עולה, זה משהו שאני צריך לאכול כמה שיותר מהר. זה נראה לי מתקלקל עוד מעט. סנדוויצ'ים, בשר וביצים. סלט, אני כבר כמה ימים לא אוכלתי ירקות, אז חייב להשלים קצת סיבים. ועוד כזה מרז של אוכל, יש פה גם בשר, גם קצת סלט, גם שרימפס, קצת מהכל. רוב הזמן שאני פה, אני אוכל דברים מטוגנים, אז צריך קצת להפסיק, אז יש פה קצת דברים לא מטוגנים. נבדוק מה הטעם. בכל מקרה, כל החבילה הזאת אמורה לעשות לי יומיים. זהו, אני כבר אחזור אליכם כשאני אהיה בבית מלון, אני, דבר ראשון שאני אוכל זה הדבר הזה. טוב, אני הגעתי לבית מלון. זה הבירה ללאלכוהול. לחיים. זה מה שאני הולך לאכול. קצת אקרא, קצת... כן. לפני שאני שם רוטב, איתה משהו. בתיאבון. מעולה. יאללה, שגם לכם יהיה בתיאבון, נתראה בהמשך.